אהו, רימון הלם על עיתונאים, יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד, אחי, יפה מאוד. להתפזר, להתפזר, ברור, ברור. מרביצה לעיתונאים. אני לא מרביצה לך, אני אומרת לך ללכת. מרביצה לעיתונאים. להתפזר, לא להיות פה, ללכת. ללכת מפה, לא מעניין אותי עיתונאי או לא. כרגע יש פקודה שתלכו מפה. פקודה של מי?